טוב חבר'ה, בוקר טוב. רואי, בוקר טוב. מיכה, בוקר טוב. איפה אנחנו? מצפה רמון. חבר'ה, מצפה רמון, יאללה. ניתן אותה בטיול, אה? התחלנו חבר'ה. ברזלים! טיול סביבות 120 קילומטר. עכשיו אנחנו ב-729. יותר טוב, תאמין לי, אין כאב ראש. הכל טוב אצלכם, אצלכם הכל טוב. בכבוד, ותאמינו לי, הכי טוב בכבוד, בלי כאב ראש. עשו עם מסמכים, עם רשימות, עם קסות, עם הכל, כמו שצריך, אף אחד לדבר איתכם. לא ידברו איתכם, חבר'ה. Thank you.
אתה לא רואה, אתה יכול פתאום לפעול באיזשהו בור טוב. זה לא חסר פה. אני מוכן, אל תדאג, ברגע שאתה עושה תנועה אני הולך איתך, אם אתה עושה לפה אני גם נעלם לשם, אל תדאג. אני פשוט רוצה להיות קרוב, אתה מבין? אני רוצה לקרוב, שחק, לא, אל תדאג. אל תדאג. תן אותה. אני אחריך, אל תדאג. אבל סע, תהנה. פחד לזרוק, למה שלא יעופו על היוונים. אבל זה חבר'ה, ממשיכים. איזה מקום מדהים. קר, שאתה נוסע קר. הנה אתם רואים, הבאתי ג'רי כאן, הולך להיות עוד מהטיול משהו ארוך מאוד, בוא נגיד ככה. הכנתי כבר ג'רי כאן, עוד כמה דברים. הלאה, 3-4 כלים וכיף. בא לך אבן! אבן! אתה ראית לי עכשיו עם אבן? לא. כן, משהו פה. ככה, אחי. התגלגלה איתי פעמיים. מיכה, איך סרגי אמר? או שיחליף טרקטורון או שיחליף קבוצה. טיול, חבר'ה, אתם רואים? טיפוסים, ירידות.
מי שיסבול פה אחרי הרבה זה רואי. רואי, ככה, איך שאתה, רואי? רואי, איך שאתה? רק ברקס אחורי, אחי. חביבי! מגניב, מגניב, חבר'ה, כל פעם מבקשים ממני לבוא לאש, כאילו, לכל מיני מקומות כאלה. תבינו, זה צריך להיות מתוכנן, אני לא יכול... יש לי טיולים מתוכננים קדימה כבר לכמה חודשים. זה לא פשוט, זה לא פשוט. אז ככה שאל תתבאסו, אני... בסוף אני אגיע. אני מבטיח לכם שאני אגיע לכל מקום איפה שאתם אומרים לי, אני אגיע. רק תנו לי קצת זמן, יש לי בפרק כמה טיולים חשובים שאני צריך לעשות, ואז נתחיל לבוא למקומות אחרים. לגבי סופה, כל יום שואלים, סופה, מה סופה? סופה בשיפורים, חבר'ה. מחליפים משם הבולמים, כבר שמו לי. יש עוד כמה דברים שצריך לעשות. ואז אני מתחיל להרביץ בסופה, ויש עוד כלי אחד בקרוב חדש, צריך להגיע לארץ, שאני גם צריך לעשות טוב. בקיצור, בקרוב הרבה מאוד דברים מעניינים, ממש הרבה מאוד דברים מעניינים, הרבה הפתעות. שוב
אגב. וואי, איזה יופי. איזה יופי, הנה הצלם שלנו, מהיום מיניתי אותך לצלם. אני בינתיים הולך לבדוק שם את המערה. אתה תצלם את הבחור. תראו מה זה. אפשר להיכנס לפה עם טרקטרון. תכף נדבר עם מיכה. אבל באמת ניכנס עם טרקטרון. זה יפה. זה משהו נחש עצמה, אם אני לא טועה. נקרא הדבר הזה. של הרוביקונים, שם הרבה ניסנים, כמה טויוטות, בקיצור, כיף חיים.